שלום לכם, היום נדבר על הניסיון של הרשות הפלסטינית להשתלט מחדש על מחנות הפליטים באזור שכם ולפרק אותם מנשקם. גורמים פלסטינים בעיר שכם מדווחים כי חברי קבוצת החמושים שמכונה גדוד בלטה במחנה הפליטים בלטה שסמוך לשכם דחו את ההצעה שהעביר להם ראש הממשלה הפלסטיני מוחמד מוסטפה לקלוט אותם בעבודה במנגנוני הביטחון של הרשות הפלסטינית שבה הם יקבלו משכורות חודשיות תמורת מסירת נשקם לרשות הפלסטינית וסיום אירועי האלימות במחנה. על פי גורמים ברשות הפלסטינית, מוחמד מוסטפה החליט על המהלך הזה בהוראת יושב ראש הרשות מחמוד עבאס ובשיתוף עם מג'ד פראג' ראש המודיעין הפלסטיני במסגרת תוכנית לפרק את כל הקבוצות החמושות באזור שכם מנשקן, לא רק במחנה הפליטים בלטה, אלא גם בשני מחנות פליטים נוספים, מחנה עסקר ומחנה עין בית אלמה. להצעה של ראש הממשלה הפלסטיני נלווה גם איום סמוי, כי כוחות צה"ל מתכוונים לבצע בקרוב במחנה בלטה מבצע צבאי נרחב, ולפרק את החמושים בכוח מנשקם, דוגמת המבצעים במחנות הפליטים ג'נין, נור שמס וטולקרם, ולכן כדאי להקדים את ישראל ולפרק את קבוצת החמושים מנשקה כדי שצה"ל לא ייכנס למחנה בלטה. ראש הממשלה הפלסטיני מוחמד מוסטפה נועד באחרונה ביחד עם כמה שרים בממשלתו, גם עם נציגים ממחנות הפליטים מאזור שכם, ושמע מהם תלונות ובקשות לקבלת עזרה מהרשות הפלסטינית בשיקום בתים וחנויות שנפגעו במהלך מבצעי צה"ל במחנות הפליטים, ולהפעלת לחץ על אונרה כדי שלא תצמצם את הסיוע למחנות הפליטים. כמו כן הם ביקשו ממנו לבנות בית חולים ממשלתי באזור שכם שתושביה סובלים ממחסור בטיפול רפואי. ממשל ביידן מפעיל לחץ כבד על יושב ראש הרשות מחמוד עבאס לבצע רפורמות מקיפות בתחום המלחמה בטרור באמצעות הממשלה החדשה שקמה בראשותו של מקורבו מוחמד מוסטפה. ממשל ביידן דורש מיושב ראש הרשות לפרק את הקבוצות החמושות בצפון השומרון ולהחזיר את השליטה של הרשות הפלסטינית לג'נין, שכם וטולקרם, שאותה היא איבדה לפני 3 שנים לקבוצות טרור חמושות שנאמנות לאיראן וממומנות על ידה. עקב העובדה שצפון השומרון הפך לבסיס טרור גדול נגד ישראל שמנסה לבצע כל יום פיגועים נגד אזרחים וחיילים ישראלים, צה"ל והשב"כ עורכים מדי שבוע פשיטות ממוקדות בהסתמך על מודיעין מדויק לעצור עשרות מבוקשים על ידי ישראל בשל פעילות עוינת, פעילות טרור. הרשות הפלסטינית איננה מוכנה להתעמת עם הקבוצות החמושות, זאת על פי הוראה של יושב ראש הרשות מחמוד עבאס, בטענה כי הדבר הזה יביא למלחמת אזרחים, אבל בפועל המדיניות הזאת מאלצת את ישראל לפעול בשטחי A של הרשות כדי לסכל פעילות טרור נגד ישראל. אחת הדרכים שבהן פועלת הרשות היא ניסיון לגייס את המחבלים החמושים בצפון השומרון למנגנוני הביטחון שלה, ואחר כך לנסות לסייע להם לקבל חנינה מישראל על הפשעים שהם עשו. התהליך הזה שהתחיל עוד לפני המלחמה ברצועת עזה נחל הצלחה מעטה בלבד. הצעירים, החמושים, המחבלים מסונברים מהפרסום ומהתהילה ברשתות החברתיות, הם רואים את עצמם כגיבורים ומעדיפים להמשיך את פעילות הטרור נגד ישראל מאשר לקבל משכורות מהרשות הפלסטינית ולבגוד בקבוצות החמושות שגייסו אותם לשורותיהן. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.